אמרתי לו שהוא נראה כמו חייל שנסראללה בפאתי ביירות, אבל אלדד כמו אלדד הולך עם התשוקות שלו עד הקצה, ועל זה רק אפשר לפרגן לו. הרי כולם תמיד יודעים הכי טוב, לכולם יש דעה ורצונות, אבל כמה אנשים אתם מכירים שהולכים עם זה עד הסוף מבלי לדפוק חשבון? אם טרם פגשתם את האופנוע הזה ואתם רוצים לדעת יותר פרטים, אני מזמין אתכם להקליק באייקון שנמצא בחלק העליון השמאלי של הנגע. אז רגע לפני שאתם מפרגנים או ההפך הגמור, זה הזמן להתקן. מה היה לנו שם? תוספת של מערכת שמע לחזית, כי קודם זה לא היה משהו. קיט לדים אחורי, אמצעי וקדמי, הכל כמובן נשלט על ידי אפליקציה שמאפשרת אינספור פונקציות של צבעים ובכלל. משנת אחורית שיוצרה במיוחד לאופנוע ב-CNC, מדרסים מיוחדים לרגליים, מחל דלק סטרץ' כזה, מיוחד מארצות הברית, ויש עוד כמה דברים קטנים. אם זה הסוף, כנראה שלא. אז בנימה אישית, אלדד, אתה חולה רוח, אבל אני מעריץ את התשוקה שלך, אז בבקשה חבריקו, אל תפסיק. מה יש לנו מבחינת תאורה? פנסים ראשיים, לדים, לדים. איזה יופי. כל למטה גם, איזה יופי. ראית את המספר, גיא?